שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום רביעי 25 למאי 2016. ירח בגדי היום בבוקר במשושל לנפטון, במשולש ליופיטר. בסך הכל אספקטים שמעדנים מאוד את המשולש הקריר הזה בגדי, ונותנים לו קצת קריאטיביות, ונותנים לו קצת חמימות, ונותנים לו קצת אופטימיות, וזה לא רע. בעצם הירח היום, וזה הטרנזיט המרכזי של היום, יוצר משולש אדמה גדול ביחד עם מרקורי, יופיטר ופלוטו. הצמידות של הירח לפלוטו בעצם היא הטרנזיט המרכזי של היום, ולכן החל מהשעה 10 בבוקר אנחנו כבר צריכים להיות מאוד זהירים עם האנרגיות שלנו היום, לא להיות דרמטיים, להבין שאנחנו יכולים להוציא היום דברים מפרופורציות, דברים יכולים להפוך להיות וולקנים מאוד מהר, ולהפך, אנחנו צריכים לקחת את כל האנרגיה הזאת ולנתב אותה, לנתב אותה לעשייה. זו אנרגיה שיכולה מאוד לסייע לנו להבין תהליכים פנימיים, להבין את עצמנו ואחרים בחיינו טוב יותר, למצוא עוצמה פנימית. אז נסו באמת לרחב על הגל הזה ולא להתערבל במכונת הכביסה של תוך תוכו. הצמידות לפלוטו תהיה מדויקת בשעה 13:00. יש גם מרובה לקרס שיכול להיות, שיכול להעלות נושאים של תמיכה וטיפוח מצד אחרים בחיים שלנו שאנחנו מרגישים שקצת חסרים כרגע. אבל בערב כבר דברים נרגעים, יש זוויות יפות לדרקונים, ואנחנו יכולים קצת לנשום לרווחה. השמש בתאומים צמודת וסטה, אנחנו מאוד חדורי מטרה בימים האלה וזה לא רע. ונוס עדיין במולות למרס, יכולים לחוות חיכוכים או ריבים בכל מה שקשור לכסף או ליחסים בחיים שלנו. הצ'קרות התחתונות שלנו ככה קופצות למעלה, ואנחנו צריכים לשים לב לזה. עוד פעם, נשתמש באנרגיה הזאת לדברים יותר נעימים מסתם מריבות. דבר אחרון, אותו מרובע שמלווה אותנו בחודשים האחרונים בין יופיטר לשבתאי, שמדבר על הצורך שלנו בהתפתחות ובחופש מצד אחד, והצורך שלנו ביציבות ואחריות מהצד השני, נמצא עוד פעם במדויק היום, ואנחנו יכולים להרגיש את הרצון להיות חופשיים ומשולחי רסן, לשבת עם הרגליים למעלה לאיזה חוף עם משקה ביד, ולא לעשות את כל העבודה שאנחנו צריכים לעשות. ועדיין תזכרו שאמרתי לא לוותר לעצמנו, כי זה השתלם. תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום מצוין, כאן בועז פיילר, להתראות.